יש כאן לפחות שני ענקים ברפואה. פרופסור פרס, באמת איש ענק, זכיתי להיות תלמיד שלו, ובעצם כל מה שאני יודע על FMF, חוץ מהשינויים של השנים האחרונות ממש, זה ממנו, וגם למדתי ממנו איך לבדוק חולה ואיך לדבר עם חולים, ופשוט איש נערץ על ידי כל תלמידיו, לא רק על ידי. והענק השני זה שיינפלד. הצטנע היום, אבל הוא באמת משכמו ומעלה איש המשנה. יפה גדול. טוב, אז באמת אני רוצה קודם כל לברך את כל מי שהגיע הנה בערב, זה לא פשוט. חלקים באים מקצוות הארץ. אז תודה לכל חולי ה-FMF שהגיעו לערב הזה, ותודה לחבר הכנסת אזרגה בג'ומעה, וגם למנהל בית חולים שנעלם. לחבריי, עמיתיי הרופאים למיניהם, ועמותת ענבר, באמת תודה על הוצאת הספר הראשון של FMF למבוגרים, שמעתי שיש גם לילדים, על הערמת הערב המדהים הזה, ואני רוצה גם להודות על ההזדמנות שנתנה לי להופיע כאן. אופס, חשבתי שזה נפתח לבד, אז אוקיי, אז אני התבקשתי, ואני בשמחה עושה את זה, לדבר על התייצגות המחלה, מחלת ה-FMF, שזה דבר מרכזי וחשוב ב-FMF, אולי בכל מחלה שהיא. יש כאן בינינו אנשים שלא חווים את ה-FMF מדי יום, ובגלל קוצר הזמן, שנוצר גם בגלל ההרצאה המדהימה של פרופסור פרס, בגלל קוצר הזמן אני אנסה להצטמצם כמה שאני יכול, ואני כמובן לא אוכל לספר על המידע העצום שהצטבר בעניין הזה, אבל אני אעשה את מיטב יכולתי כדי שגם אנשים שלא חיים עם FMF יחושו קצת במחלה הזאת ובמוראותיה, לפחות קצת. אז חולי FMF שחיים יום יום וסובלים כל הזמן מתופעות של המחלה, סובלים בעצם ממחלה בעלת היקף עצום, ואפשר אולי לדבר על ארבעה מעגלים של המחלה שבהם נמצאים החולים האלה. המעגל הראשון הוא מעגל ההתקפים, שכולנו מכירים, התקפי חום, התקפים שכאבים, התקפים שפוקדים אותם לעתים קרובות או לעתים יותר רחוקות, אבל זה המעגל הראשון. המעגל השני הוא מעגל התופעות הכרוניות. כן, FMF היא לא רק מחלה התקפית, לא תמיד אחרי ההתקף מסתרר שקט, ויש תופעות כרוניות שנמשכות, ואנחנו נדבר על התופעות האלה בהמשך. חוץ מזה יש מעגל שלישי. יש מחלות שמשום מה נספחות לחולי ה-FMF בשכיחות הרבה יותר גבוהה, בעיקר מחלות דלקתיות, והן מהוות את הסימפטומטולוגיה של המעגל השלישי. במעגל הרביעי אנחנו נמצא כמובן את התופעות שנובעות מהטיפול ב-FMF, קולחיצים והתרופות הביולוגיות. אז בתוך המעגלים האלה מתנהלים חייהם של חולי ה-FMF, וכדי להיכנס למעגל הראשון נספר לכם סיפור של אישה. הכניסה למעגל הזה תהיה בדרך השלילה, תכף תבינו. מדובר באישה בת 35, נשואה ואם לשלושה ילדים, סיפור רגיל. יש לה ארבעה אחים, אחד מהם סובל מ-FMF, ובשנה האחרונה הגברת הזאת בגיל 35 התחילה לסבול מהתקפים של דלקת מפרקים. היא עברה בהיותה חולה למשפחת FMF, אז היא עברה בדיקה גנטית על ידי רופא זריז, ומצאו שיש לה באמת שתי מוטציות. M694V, שזה המוטציה הקשה, ו-M148Q,
שיש מטילים ספק ביותה בכלל מוטציה שגורמת למשהו. אז לאור הממצא הזה היא הובחנה, ושיש לה דלקת פרקים, היא הובחנה כחולת FMF והחלה טיפול בקולחיצין, 3 כדורים ליום, קיבלה את זה חודש, חודשיים, 3 חודשים, המחלה ממשיכה. אז היא החליטה שהיא תגיע לתל השומר, הגיעה אלינו, מה אנחנו עושים? אז התשובות, תן דקה לתשובות, קודם כל מנסים להעלות את מינון הקולחיצין. אולי לעבור לטיפול ביולוגי, עכשיו זה מודרני כנרת, או להילאריס, שיותר קשה להשיג את זה, או מה אתם אומרים, תשובות 1, 2 ו-3 לא נכונות אולי? מישהו רוצה מהר להגיד? נכון, היא מגיעה לרופא, אז חייבים קודם כל, לפני שקובעים מה יש לה, צריך לאפיין את זה היטב. אז ניסינו לאפיין את המחלה שלה. אז מסתבר שהתקפי דלקת המפרקים אינם מלווים בכלל בחום. משך כל התקף, חודש ומעלה, אנחנו לא רגילים לזה. הפרקים שמעורבים, אמנם זה הברכיים והקרסוליים, אבל שורשי כפות הידיים וגם הכתפיים, זה לא רשום כאן. לעתים יש לה 2 פרקים ביחד, לעתים 1 ולעתים אפילו 3. ולא תמיד יש הפסקות בין ההתקפים. וכשכבר מגיע התקף, היא לא צמודה למיטה, היא יכולה ללכת עם ברך נפוחה. אז האם למטופלת יש FMF? תשובות כן, לא, ייתכן שזה לא הגיוני, אחד מהם חייב להיות נכון, או שתשובות 1 עד 3. אז מה אתם אומרים, יש, אין? אז אני אומר ייתכן, ייתכן, למה ייתכן? כי לא חקרו אותה בכיוון ה-FMF, יש לה בכל זאת 2 מוטציות. אולי אם נשאר אותה שאלות ספציפיות שמכוונות לחקור אם יש לה-FMF, אכן נמצא את זה. אבל הסיפור הזה שסיפרתי לכם הוא לא FMF. אז כדי לאבחן FMF אנחנו צריכים לאפיין את המחלה. וכשמאפיינים את המחלה וניצב בפניכם חולה טיפוסי, קובעים את ההבחנה ב-100% של ביטחון. אין הבחנה מבדלת בארץ ואין ספקות. 100% של ביטחון, חולה נמצא על ידך 2 דקות, מתחיל לספר את המחלה, אתה אומר לו FMF. אז הוא אומר, למה 10 שנים לא הבחנו את זה? כי לא ידעו אולי להבחן את זה. אבל FMF אין שני לו במדינת ישראל. אז מה הדברים שמאפיינים את המחלה? הם מתחלקים ל2. דברים כלליים יותר שמציינים את כל ההתקפים ודברים שהם ספציפיים לאתרי ההתקף השונים. אז במהירות אני אגיד, מדובר במחלה שבה פתאום, לפעמים יש איזה סימנים מקדימים, אבל כשהיא פורצת, היא פורצת פתאום, עם חום גבוה, בין 38 ל-40, החומרה של הכאבים היא מנטרלת, כי יש אנשים עם אולקוס, הולכים כאב בטן ימים שלמים ולא נשכבים במיטה. יש תמיד סימנים שמלווים את זה, צמרמורות, כאבי ראש, חולשה, ואם בודקים עולה, יש עלייה של מגיבי דלקת, שפיברינוגן ששמענו קודם הוא רק אחד מהם. בין אם רוצים או לא רוצים, המחלה עוברת אחרי 3 ימים, ואז יש תקופה שקטה שיכולה להימשך מספר ימים, מספר שבועות, חודש ולפעמים גם שנים, וזה מתחדש. מתחדש בתדירות שמשתנה מחולה לחולה וגם באותו חולה. ואם אנחנו הולכים לאתרים הספציפיים, גם שם מתגלה תמונה מאוד אופיינית. נדבר רגע על הבטן, מדובר בכאב עז שמקפל את החולה, שמשכיב אותו במיטה, שלא נותן לו ללכת לעבודה או ללימודים. לפעמים הבטן קצת מתנפחת, לפעמים לא. בדרך כלל אין שלשול, אם יש שלשול זה בסוף ההתקף, כשהוא נגמר. והכאבים הם מפושטים בכל הבטן. פעמיים ניתחו את החולה שפרסי הציג אותו, רק בגלל שזה נראה קטסטרופה. כאבים ובטן קשה כקרש בכל הבטן, אבל לפעמים, במקרים קלים יותר אפילו הייתי אומר, הכאבים ממוקדים לבטן ימנית תחתונה, ואז מנתחים את החולה בגלל הפנדצית. או שאם הם ממוקמים לבטן הימנית העליונה, איפה שאזור כיס המרה, עוד ניתוח בגלל אבנים, ויש חולים שעברו 7 ניתוחים בתל השומר.
כתוצאה מ-FMF. ויש עוד סימנים, אני כל מה שאני רוצה להגיד לכם, הסימנים הם אופייניים, אי אפשר לפספס אותם. הם אופייניים גם בחזה, שאני לא רוצה מפאת קוצר הזמן והנסיבות לעבור על כולם אחד אחד, אבל כולם יודעים שזה כאבים שקיימים כל הזמן, אבל גוברים מאוד בנשימה וגורמים לחולה לנשום מהר נשימת כלב כדי לפצות על החוסר יכולת שלו לקחת נשימות עמוקות. אבל כשבודקים סטורציה, תמיד הסטורציה תקינה. ויש לזה עוד סימנים. ויש את הסימנים האופייניים לדלקות פרקים של FMF. ובקיצור, התופעות ב-FMF הן כל כך אופייניות שאי אפשר לפספס אותן. אנחנו במעגל הראשון רק. המעגל השני נגיע אליו בלי סיפור מחלה, זה המעגל של התופעות הכרוניות של FMF. והתופעות הכרוניות של FMF מתחלקות לשלוש קבוצות. תופעות כרוניות של או ממושכות ו ממושכות וכרוניות. התופעות האלה הם נובעים או מהמחלה עצמה. כולנו מכירים את כאבי הרגליים של FMF. זה כאבי רגליים מאוד ייחודיים, קיימים רק בחולי FMF. יש חולים שזה קיים כל הזמן, יש חולים שזה קיים כל הזמן ועוד יותר גרוע במאמץ, יש חולים שזה רק במאמץ מופיע להם, יש גם חולים בלי כאבי רגליים ב-FMF, זה יכול להיות, ויש חולים שהם הכי קשים שלא רק כואבים להם הרגליים אלא הם גם מתנפחות באזור קרסוליים ואפילו נעשות אדומות כאילו מתפתחת דלקת. ויש גם ב-FMF דלקת כרונית, לא שלושה או ארבעה או חמישה ימים, אלא היא נשארת במפרק שבוע, לפחות חודש, לפעמים חודשיים, ובום נעלמת, ולא משאירה שרידים אחרים. זה הרבה פחות שכיח עכשיו, מאז תקופת הקולחיצין, אנחנו בקושי רואים את ההתקפים האלה, אבל הם קיימים. התופעות הכרוניות הכי חשובות הן כתוצאה מהדלקת הכרונית. כתוצאה מהדלקת הכרונית נוצרים הרבה דברים בגוף. ומה קורה שם? הדלקת הזאת שגורמת להתקפי FMF מצד אחד, היא גורמת ומשפיעה על עברים שונים. עולים חלבונים, חלבוני דלקת, שהם אלה שגורמים להתקפים, וחוץ מזה שהם עושים את ההתקפים, הם מונעים ספיגת ברזל כמו שצריך ובי-12 ומתפתחת אנמיה. הם משפיעים על תאים בתחול שמתרבים והתחול גדל. הם משפיעים על המטאבוליזם של העצם ואז יש אוסטאופורוזיס. הם מפריעים לגדילת ילדים ואז הילדים שגדלים עם תחת התקפים ותחת דלקת כרונית הם נמוכים יותר. הם גם גורמים לקושי להיכנס להיריון על ידי הפרעה ביצירת, בביוץ וביצירת זרע, והם אפילו יכולים לגרום למחלת לב וכלי דם תרשתית. אלמלא הקולחיצין היה עוצר באדם, הם היו עושים את זה. אבל הכי נורא מכל התופעות הכרוניות המתמשכות, זה המילואידוזיס. אותם חלבוני דלקת, אותם אינטרלוקינים, אותם ציטוקינים, אומרים לכבד לייצר חלבון שקוראים לו סרום אמילואיד A, SAA. והחלבון הזה, בניגוד לכל שאר החלבונים שמתפרקים, הוא לא מתפרק בחלק גדול מהחולים, ושוקע, שוקע בכל הרקמות. אבל הכליות הן הראשונות לצעוק, היי, הצילו, גוואלט, והן עושות את זה בשפה שלהם. מתחיל להופיע חלבון בשתן, שהולך וגובר ועולה, והוא יכול להגיע גם לערכים של 10 גרם ליום, 20 גרם ליום, ואז בעקבות התהליך הזה גם הופיעה אי ספיקת כליות, הקריאטינין הולך וגובר, והחולים מגיעים לדיאליזה. אז זו הקבוצה השנייה של התופעות הממושכות וכרוניות. ויש גם קבוצה שלישית שהיא הרבה יותר נדירה, היא תופעות לוואי של ההתקפים. ההתקפים גורמים בבטן להצטברות נוזל, הנוזל הזה בדרך כלל נספג, אבל נשאר עוד משהו שם, ועוד התקף ועוד התקף, שגורם לחלבון הזה,
לסתום את הספיגה, ויכולה להצטבר אסייטיס, מיימת במילים אחרות, ויכולות להיווצר סרחות. והסרחות זה רקמת חיבור שמחברת בין לולאות מעי שלא הייתה צריכה להיות שם. ואז היא מתכווצת ומשנה את המהלך של המעי ומכופפת אותו וסוגרת אותו, ויש התקפים של חסימת מעיים. אנחנו מגיעים למעגל השלישי, זה מעגל של מחלות שמלוות את חולי ה-FMF, ואנחנו נגיע אליו, יהודה, אני מבין שהזמן קצר, אז אני אדלג על המקרה הזה. אז אני אגיע אליו דרך מקרה מעניין שחולה בטיפולי, גם החולה הקודמת הייתה בטיפולי, גם החולה הזה. כבר הורדתי חולים, אתם רואים, זה מקרה 3, לא 2, וגם הורדתי את מקרה 4, רק בגלל הזמן. אז מדובר באדון צעיר, בן 35, הוא סובל מ-FMF מינקותו. בהמשך עשו לו בדיקת מוטציות, וגילו שהוא נושא של שתי המוטציות הקשות, ובאמת, מחלתו מתבטאת בהמון התקפים קלאסיים של הבטן, מקופפים, של החזה, שלא יכול לנשום, ושל המפרקים. אוקיי, אז הוא התחיל לקבל קולחיצים כמובן, ועם השנים עלו במינון ועלו, והגיעו למינון המקסימלי של 3 מיליגרם, ולמרות זאת הוא המשיך לסבול מההתקפים. 5 התקפים לחודש. נמאס לו מאיתנו, לא עזרנו לו, אז הוא הפסיק להגיע למרפאה. בגיל 25 הוא נכנס למעקב אורתופדי בבית חולים אחר, בגלל כאב כרוני ומגבלת תנועה במפרק ירך שמאל. בגיל 27 הוא עבר החלפת מפרק הירך השמאלי, עקב מה שהאורתופדים אמרו, אוסטוארטריטיס, דהיינו מחלה ניוונית של המפרק. בגיל 32 הוא עבר גם החלפת המפרק השני, הירך השני. שוב פעם אמרו אוסטוארטריטיס, אתם מבינים, בחור בגיל 27 ו-32, אומרים לו שיש לו מחלה ניוונית. הוא חזר בסופו של דבר למעקבנו, עקב זה שהכאבים בבטן נמשכו, אולי הוא שמע כבר שמתחילות להיות תרופות ביולוגיות, והוא גם סבל, כשהוא הגיע אלינו, מכאבים עזים בכתף ימין, והוא גם הספיק לעשות בירור כלשהו לפני שהוא הגיע אלינו, הוא עשה אולטרסאונד ו-MRI של הכתף, וראו שם קרע, רצועות, דלקת ונזק קשה לראש עצם הזרוע. אז מה הצד הבא שעשינו? האם העלינו לו עוד קצת את הקולחיצים? האם עברנו באמת לטיפול הביולוגי שהיה לו בראש שלו שאולי ניתן לו? או שבררנו את הבעיה בכתף, או שאף אחד מהתשובות לא נכונות? שנייה, בגלל יהודה. אז אף אחד לא נכון. מה שעשינו, ותתפלאו, בררנו אם יש לו מחלת עמוד שדרה. זה אנחנו פשוט יודעים שזה מה שצריך לברר בסיטואציה הזאת. אז הסתבר באמת, האיש הזה סובל מכאב גב כרוני, לא רק כאב גב תחתון, גם אמצעי, גם כאבים בצוואר. הוא סובל מתופעות של כאב ונוקשות, בעיקר בבקרים או אחרי שהוא יושב, ישיבה ממושכת, ולמרבה הפלא דווקא פעילות, כמו הליכה, משפרת את המצב. ועד שהוא חזר אלינו במשך החיים, בגלל הכאבים שלו, הוא עשה צילומים של עמוד שדרה וגם סיטי של עמוד שדרה מותני, ואמרו לו, שמע, יש לך המון דיסקים ואין מה לעשות, אתה לא בשביל ניתוח, אז תסבול. אז הוא טיפל בעצמו בארקוקסיה, כדור ליום ואחר כך 2 כדורים ליום, ובאמת זה נורא עזר לו, אני חייב להגיד. אז הוא התרגל לכאבים, למגבלת התנועה שלך וגברה, ולהבנה שאין יותר מה לעשות. מה אנחנו עשינו לאור הסיפור הזה? הזמנו לו MRI של האגן, וגילינו בעצם שיש לו מחלה שנקראת אנקילוזינג ספונדיליטיס, והוא התחיל לקבל טיפול מתאים. אז אנקילוזינג ספונדיליטיס זה לא המחלה היחידה שמלווה את חולי FMF, חוץ מההצרה שיש להם עם ההתקפים והתופעות הכרוניות. יש גם מחלת בכצ'ט שמלווה אותם, גם מחלת חרון, פיברומיאלגה זה לא מחלה דלקתית, אבל כל הגוף כואב להם. ויש עוד, אני לא רוצה, אני רק רוצה להגיד לכם שיש מחלות דלקתיות שמלוות את חולי ה-FMF, ולכל אחד יש את הסימפטומטולוגיה שלה. כאילו, יש פצעים בפה ויש שלשולים, פתאום בחולי ה-FMF שלשולים, מדליק אור אדום. צריך לחפש משהו חדש.
המעגל הרביעי זה מעגל של התופעות של התרופות. אז כולנו יודעים, שמענו כבר איך זה התגלה אפילו, טיפול בקולחיצין, זה הטיפול ב-FMF, ובמבוגרים נותנים מיליגרם עד 3 מיליגרם ליום, בילדים מתחילים עם מנות יותר קטנות, אבל אם יש להם FMF קשה, הם במהירות יכולים גם להגיע ל2, ואפילו 3 מיליגרם ליום בילדים. וכאן אני יכול לתת הרצאה שלמה על כל נושא הטיפול ב-FMF, מתי מתחילים, איך מעלים את המינון, לוקחים מנה אחת או לא, אבל אין לנו זמן, יהודה אומר, חביבי קדימה. אז לא נדבר על זה כאן, ונדבר על תופעות הלוואי. אז קולחיצין היא תרופה פתוחה. כל מה שהיא עושה כתופעת לוואי זה שלשולים ב-20% מהחולים, וברובם זה עובר, אם מחזיקים מעמד, חודש, חודשיים, הגוף מתרגל לזה וזה עובר. ויש תרופות, תופעות נדירות, שרשמתי אותם כאן, פריחה, אלרגיה, לפעמים ירידה בכדוריות, מספר כדוריות הלבנות, קצת עולה ה-CPK, לא כל עליית CPK זה בגלל קולחיצין, שיהיה ברור, כי אני יודע שיש כאן אנשים שיש להם CPK קצת גבוה, אבל זה לא בגלל קולחיצין, עלייה באנזימי כבד, והכי חשוב שיש תרופות שאסור לקחת ביחד עם קולחיצין, כי זה באמת יכול לגרום להרעלת קולחיצין. כמו ששמענו מפרופסור פרס, לא כולם מגיבים טוב לקולחיצין, יש בין 5-10% שלא מגיבים לקולחיצין, ואיתם למעשה אין לנו הרבה מה לעשות, חוץ מאשר לנסות להעלות את מינון הקולחיצין אם זה נסבל. הייתה תקופה, וגם עכשיו דרך אגב, אנחנו נותנים קולחיצין דרך הווריד, ויש אנשים שנכשלו בטיפול ביולוגי ומגיבים לקולחיצין דרך הווריד, אבל כמובן רוב התשובה שלנו מתרכזת בטיפול ביולוגי, כינרת ואילאריס, שנמצאים בשוק שלנו, שהן פועלות שתיהן על ידי בלימת החלבון שגורם לדלקת, וקוראים לו אינטרלאוקין 1, והן עוזרות ב-60-70% מהמקרים, אבל זה לא תהליך שכולה תכלת, גם להם יש תופעות לוואי, גם לתרופות האלה, ירידת בחיסון, כאבי ראש, עלייה במשקל ועוד, יש תופעות לוואי. ובעצם בזה גמרתי את 4 המעגלים, ורציתי לסיים פה את 4 המעגלים, ופתאום, וואלה, שכחתי דבר הכי חשוב, וזה ההתמודדות היומיומית עם המחלה, האימפקט שמה שעושה FMF לחולים שלוקחים בו. וזה מתחיל מגיל צעיר, עם הפרעות וקשיים בלימודים, זה קשיים בחיים החברתיים, הפרעה, אל תדאגו, אני לא אקרא את הכל, הפרעה בזוגיות, התקבלות לעבודה, התקדמות בעבודה, עלות כלכלית כבדה, חוסר ודאות, מתי יבוא ההתקף הבא, לצאת או לא לצאת, יהיה לי התקף. החולים כאן מלאי כעס הרבה פעמים ובצדק, על כל מיני דברים, כי יש חוסר ידע בציבור, חוסר ידע של רופאים, התנערות הממסד, קשיים עם הקופה. והדבר שנוסף לנו לכל צרותינו עכשיו, זה הערמת קשיים בהשגת טיפול ביולוגי לאלה שזקוקים לזה. וזה הדבר הכי קשה. אז אני רוצה להגיד, וזו השקופית האחרונה, יהודה, אני רוצה להגיד כמה מילים על הסטטוס של הטיפול הביולוגי ולסתור כל מיני אגדות. יש לנו 2 תרופות ביולוגיות, 1 כינרת ו-1 אילאריס. כינרת היא התרופה שנמצאת בשימוש הכי נפוץ בעולם לטיפול ב-FMF שלא מגיב לקולחיצין. אבל אין לה התוויה בכלל ל-FMF. וזה רק מתוך ניסיון חוזר, trial and error, שהרופאים שגם התחילו להבין למה יש FMF ומה גורם להתקפים של FMF, נתנו אותה, ובהצלחה מדהימה, אוקיי? מאוחר יותר, פיתחו תרופה שיותר נוחה לשימוש, ולא פחות אפקטיבית אם לא יותר, שקוראים לה אילאריס, שם מוזר קנקינומב, ולחולה הזאת, לתרופה הזאת,
חברת התרופות העשירה שלה עשתה מחקר ענקי, בעלות ענקית, והצליחה להשיג התוויה לטיפול ב-FMF. אלא העלייה וקוץ בה, היא עשתה את זה מהר, וקיבלה אישור מהר מה-FDA, זה אישור שניתן להם במסלול מהיר של מחלת יתום. המסלול הזה הוא נחשק על ידי כל חברת תרופות, כי הוא נותן להם הורדה במיסים, הוא נותן להם בעלות של הפצה של התרופה, אבל לנו זה גרם צרות, תכף תראו. אז יש כאן כמה, סימנתי באדום את הנחסים שבכל הסיפור הזה. הנחס הראשון, הדפק הראשון, שלא אישרו בשנה שעברה את הטיפול הביולוגי ל-FMF בסל התרופות. ברומטואיד ארטריטיס יש 10 תרופות, באנקילוזים ספונדילייטיס יש 5 תרופות, בפסוריאטיק ארטריטיס, ב-FMF, לא. למה לא? כעס על משרד הבריאות, כי הוא היה יכול לעשות את זה. זה מחלה מיוחדת ליהודים ולערבים בארץ, הוא יכול היה לעשות את זה. יש כאן חבר כנסת שאני מקווה שעכשיו דווקא ישמע אותי ויעלה את זה הלאה. כי כל הכעס שלי זה לא לקופת חולים כללית, תכף אתם תראו, אלא למשרד הבריאות. זה באמת מחלה ייחודית לאזור הזה. אבל הקופות יותר חכמות ממשרד הבריאות, והם החליטו, כנרת אנחנו ניתן, לא בקלות, לא הם מוצאים את היד מהכיס העמוק שלהם, אבל הם נותנות כנרת. הקופות הקטנות גם הסכימו לספק אילאריס, אין להם ברירה, יש ביטוח משלים, שבן, ושם כתוב תרופה מחוץ לסל, אבל אם התוויה אתם חייבים לספק, בשביל זה קיים הביטוח הזה. אז הן גם עושות קשיים, אבל הן נותנות את זה. אבל השבן של קופת חולים הכללית קיבל אישור ממשרד הבריאות, מהרגולטור שלנו, לא לספק לחולים שלה תרופות מחוץ לסל שקיבלו התוויה במסלול תרופת יתום. ואותה תרופה שמהרו לתת לה אינדיקציה ל-FMF במסלול מיוחד, המסלול הזה עכשיו דופק 50% מחולי ה-FMF שזקוקים לה דרך קופת חולים. וכאילו כתוצאה מכך, בכללית אילאריס מוחרגת, לא בגלל רוע לב של קופת חולים, באישור משרד הבריאות, אוקיי? שזה לא ייתכן הדבר הזה, אוקיי? וזה הנחס השני. עלות התרופות, האמת, כנרת היא בכלל לא יקרה, כי כל התרופות הביולוגיות עולות בסביבות $1,000 לחודש לקופות. קנקינומה יקרה כיום פי 3, בעבר פי 60 מהכנרת, אבל הם ירדו במחירים והגיעו לפי 3. אבל יפה, זה בעיה שלהם. הבעיה שלנו, של החולים שלנו, שעלות התרופות האלה, הביולוגיות, בכל מסלול שתרצו, הוא 300 שקל לחודש, ומי יכול להרשות לעצמו 300 שקל לחודש לבריאות שלו, ואם יש לו 5 ילדים. אז זה הבעיה השלישית. אבל זה חותם לי את המעגל החמישי, ואתם יודעים, 5 מעגלים, זה סמל האולימפיאדה. אז אני רוצה להגיד לכם שחולי ה-FMF עם החיים והמאבק היומיומי במחלה הזאת, רואים להגיע עם כוח הסבל שלהם והיכולות שמפגינים וההצלחות של רבים מהם, יכולים להגיע לאולימפיאדה. אז זהו, תודה. אתם באמת אלופים אולימפיים.